למי? למה? לקחת לו את החוט? את החוט, לא חוש. לקחתי לו את החוט, תגיד. לא חוש. לא בחוש, חוש, חוט. חוט בחוץ. לקחת לו את החוט? למה? מי קיבל מכה בראש? איתמר. כן? כן. ואיך זה קשור לזה שלקחת לו את החוט? גם אתה קיבלת מכה בראש, הנה, יש לך פה מכה בראש. פה? הנה. פה? כן, מה זה לא במכה? פה? כן. וגם פה יש לך. גם פה. פה? גם, כן. כולך פצוע, למה? איתמר שלי. אל תגיד איתמר, זה לא איתמר. אתה כל הזמן נופל. נפלת בבימבה, נפלת באופנוע, נפלת... תפסיק ליפול. כן, תפסיק ליפול. זה שרוך. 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 גם זה שרוך. שרוך. זה שרוך. כן, שרוך. זה חוט שעשוי משרוך. זה היה שרוך ועכשיו חוש. חוט. רגע, זה חוט, חו או חוש או חוס? לא, זה חוט. חוט, נכון, אבל זה היה פעם שרוך. לא, זה חוש. טוב, אתה צודק. עכשיו, אני מבקש ממך, קח את עצמך ותחוש ולך לישון בחוץ. קח את עצמך ותחוש ותלך לישון בחוץ. בחוש? בחוץ בתוך הלול. בחוש? מה? חתול אוהב ופל. חתול אוהב ופל? לא, אוהב ופל ככה ופל. מי? לא ככה ופל. זה לא למיטה. אז גם לך אתה למיטה. יאללה, לך. עושה קקי. מי? אוי. כולם עושים קקי. עושה קקי. כן? החתול עושה קקי. כן, כולם. כולם עושים. הוא עושה קקי בבית. טוב, בוא נסיים לדבר על קקי. בגיל. בוא נסיים לדבר על קקי, כן, כי זה לא נעים. הוא עושה קקי בגיל. ותיקח את עצמך ותלך לישון במיטה שלך עכשיו, טוב? הוא עושה קקי. אומרים לך כל כך הרבה פעמים, אתה לא מקשיב, אדוני. חתול עושה קקי בגיל. אתה לא מקשיב אפילו, אה? אתה לא מקשיב? מה אבא אמר? מה אבא אמר? יאללה. לילה טוב, תגיד לילה טוב. תגיד לילה טוב. אתה לא מקשיב? ישי? לילה טוב. תגיד לילה טוב. תגיד לילה טוב. לילה טוב. יופי, לילה טוב למיטה.
להתראות, לילה טוב, שלום. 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 להתראות, שלום. שלום. שלום, שלום, היה שלום. שלום עליך. שלום עליך. יואו, שלום עליך. שלום עליך. שלום עליך. תעלה למיטה שלך. איך אתה לא מקשיב? יש לך מסננת בראש, אני לא מבין איך היא עובדת. אתה לא משאיר לי ברירות, אלא לקום. תביא לי יד בבקשה. קדימה. נכון, אז אל תפריע להם, תן להם לישון ביחד. בסדר, אז הם ישן עם דוד, אז אל תפריע להם. יאללה, תעלה. מה זה כל הצעצועים? בשביל מה אתה צריך צעצועים? לא צריך. הולכים לישון עכשיו. הנה, אבישג ישנה לבד, מה אתה משאיר אותה לבד? למה אתה משאיר את אבישג לבד? ישי, ככה אתה משגיח על אבישג? ככה אתה משגיח על אבישג? אל תשאיר אותה לבד. קדימה, שים ראש. ראש. מה? אתה עושה לי מחנה. איזה מחנה עכשיו? יאללה, הולך לישון. איזה מחנה? אתה עושה לי מחנה. אם תחנה עולה עם מחנה. אתה עושה לי מחנה. לא ירו ליבי. אתה עושה לי... אם תוגום עולה עם מלחמו, בזאת אני בוטח. סדר דוד. כן, הם ישנים? סדר דוד. כן, אל תפריע להם לישון בבקשה. סדר דוד. נכון, נשיקה לאבא. יאללה, לילה טוב. יש לי שקפיים. יש לי שקפיים. לילה טוב, יאללה, תביא לי את זה. תביא את זה בבקשה. לא, זה הולך לאבא. איפה אבישג? תגיד לה לילה טוב. אמרת לה לילה טוב? תן לה נשיקה בראש. תן לה נשיקה בראש. נשיקה בראש. לידי. תן לה נשיקה בראש. אבישג לידי. יופי, תן לה נשיקה. תן לה נשיקה לילה טוב. תגיד לה לילה טוב ותתן לה נשיקה. תן לה נשיקה. אתה לי את הראש. תן לה נשיקה. לילה טוב. זה חוש. לא, חוט לא. זה לא מחר. עכשיו לא ישנים החוטים, זה מסוכן.